אז בואו נפתח פינת ההלכה, לכבוד שבת קודש, בעזרת השם יתברך. ישנם כמה הכנות לכבוד שבת שיש בזה מעלה מאוד מאוד גדולה. הפסוק אומר, והיה ביום השישי והכינו את אשר יביאו. דהיינו שאדם מצווה ביום שישי, ביום שישי, להכין ולקנות דברים לכבוד שבת קודש. מי שיכול יעשה גם את הקניות וגם את הבישולים ביום שישי. בחורף הזמנים קצרים, או לפעמים האישה עובדת או הבעל עובד, אין צורך לעשות את זה דווקא ביום שישי, אם זה מכניס את הבית ללחץ. אפשר להקדים את הקניות ליום חמישי, או יום לפני כן, כל בית תלוי לפי הצורה שבה הוא מתנהל, אותו רעיון גם הבישולים. העיקר שזה יהיה לכבוד שבת קודש. אנחנו נוהגים להלכה כמו שיטתו של שמאי הזקן. שמאי הזקן שהיה הולך לבית המדרש, שהיה הולך לשוק, סליחה, הוא היה רואה איזשהו מוצר יפה לכבוד שבת, אם זה היה בשר, או היה פרי, או כל דבר, הוא היה לוקח את זה ואומר, זה לכבוד שבת קודש. וזה מנהג שנוהגים אותו עד היום. אני לא יודע מה, יש עכשיו איזה מבצע טוב, בקבוק יין טוב, לכבוד שבת, גם אם זה ביום ראשון, כדאי מאוד לקחת ולהגיד, זה לכבוד שבת. נקודה נוספת, כוח הדיבור הוא מאוד מאוד משמעותי, כאשר מדובר בהכנות לשבת. לכן, הגברים בשעה שהם עושים קניות שיגידו לכבוד שבת קודש, להגיד בפה, לכבוד שבת קודש. אנשים שמבשלות, אז שיגידו על התבשיל שהן מכינות אותו, עושות חלה, עושות חמין, לא משנה מה, דגים, שיגידו לכבוד שבת קודש. לא תאמינו, תנסו את זה. הדיבור משפיע. אוכל שאמרו את המשפט הזה לכבוד שבת קודש, הוא יוצא לידה יותר טעים. תקראו לזה ככה, יותר משובח. יש משהו בדיבור הזה שעושה את המאכל אחרת. למה? כי כתוב בספרים הקדושים שהדיבור משפיע קדושת השבת על אותו דבר. כמובן שהכל צריך לעשות מתוך שמחה. נקודה נוספת, לכבוד שבת יש עניין גדול שאחד מהמאכלים יהיה דג. דג זה דלת וגימל, בגימטריה זה שבע, ויש עוד כמה סודות שקשורים לענייני הדג, לכן נהגו בעם ישראל לאכול דג לכבוד שבת. מה קורה שיש דגים שהם יקרים? קודם כל לא צריך לקנות הרבה, מספיק בשביל המצווה, לקחת אפילו חתיכה קטנה של דג. אבל מה קורה שהדגים עולים ביוקר? פה זה משתנה. אם הסיבה היא מכיוון שהסוחרים רואים שיש ביקוש, אז הם מעלים את המחיר. אז לא לקנות דגים. אבל אם זה בגלל שהדגים יקרים, כי זה מחיר השוק, הדג הוא יוקרתי יותר או עולה יותר יקר, כדאי להתאמץ ולקנות אפילו במחיר קצת יקר, לקנות דג לכבוד שבת. נקודה נוספת, שעדיין קשורה בהכנות לשמירת השבת, בעניין הבישולים יש מצווה גדולה לטעום מהתבשילים בערב שבת. קצת לקחת מהדגים, קצת לקחת מהחמין, קצת לקחת לבדוק את הסלטים, שהמטבוחה כמו שצריך. למה? כיוון שאתה כביכול מתקן את המאכל לכבוד שבת, שבשבת לא יחסר מלח, לא יחסר שום דבר, וזה כבוד השבת. אפילו לקצות סלט. מי מבין הגברים שרוצה להתנדב לקצות סלט, יש בזה מצווה גדולה מאוד. הגמרא מביאה שהיו אמוראים צדיקים, שהיו עושים מלאכות כמו קציצת הסלט, הבערת האש, ועוד כל מיני פעולות לכבוד שבת קודש. אומר השולחן ערוך, כי זהו כבודו שמכבד את השבת. שאתה אפילו עושה כאילו דבר בזוי כביכול, מכין אוכל, עושה דברים, תדע לך שזה הכבוד שלך, שאתה מכבד את השבת. בעניין טעימת התבשילים, יש בזה גם מצווה שהאוכל יהיה כמו שצריך, עם המלח כמו שצריך, לכן צריך לטעום את התבשיל בערב שבת. הרב עובדיה מוסיף הערה מאוד חשובה. הוא אומר, מה קורה שבן אדם טועם את התבשיל רק ככה בשביל הטעימה? האם הוא צריך לברך על זה או לא צריך לברך? השולחן ערוך מביא בהלכות ברכות, שאם בן אדם טועם מהתבשיל ואין לו ענה, הוא רק רוצה לדעת, חסר מלח, עוד סוכר, לא יודע מה, אז גם אם הוא בולע, לא צריך לברך. אומר הרב עובדיה, אבל למצווה מן המובחר לכתחילה, תכוון ליהנות בתאימה, על מנת שתוכל לברך על התאימה הזאת. נסיים בסיפור קטן ונחמד, בעניין תאימת השבת. אנחנו אומרים בתפילה, תואמי החיים זכו. מי שתואם מתבשילי השבת, זה גורם לו זכייה של חיים, אז יש בזה גם עניין של סגולה. מסופר על אחד הצדיקים, קראו לו רבי יונתן אייבישיץ. בצעירותו, פעם אחת הוא נכנס בתור ילד, הוא נכנס שם לבית שם, איפה שאמא שלו בשלה למטבח, הוא ראה איזה חתיכת דג גדול, והוא החליט לקחת חתיכה, ועוד חתיכה, ועוד חתיכה, ובסוף נגמר הדג. ובדיוק ככה אבא שלו נכנס. אומר לו, יונתן,
איפה הדג? אתה גמרת פה את הכל. אומר לו, אבא, יש מצווה, מה, אתה לא רוצה שאני אחיה? כתוב תואמיה, חיים זכו, טעמתי כי רציתי לחיות. אומר לו, אבא שלו, אז לטעום, אתה לא השארת שום דבר לשבת. אמר לו, זה בגלל שאני אוהב את השבת. אומר לו, מה הקשר? אומר לו, תואמיה, חיים זכו, וההמשך. גם אוהביה גדולה בחרו. אז הוא אומר, אני מאוד אוהב את השבת, בחרתי חתיכה גדולה. מרוב שהייתה גדולה, לשבת עצמה לא נשאר. אבא שלו חייך, ככה שחרר אותו על העניין הזה. אז יש באמת עניין גדול בהכנת התבשילים לכבוד שבת, ואי רצון שקדושת השבת תשפיע בעזרת השם על כל השבוע, לשפע של ברכה, לשפע של הצלחה, לכל משאלות ליבנו לטובה, באור קדושת השבת בעזרת השם יתברך.